לקראת אמצע שנות ה-80, הקפיטליזם הממלכתי הישראלי מאבד מגובהו, וגם הקבוצה ההגמונית בקפיטליזם, הבורגנות, מורידה את אפשרויות הצבר ההון שלה, והמהפך הניאו-ליברלי של 85 מאפשר ביטיות ובהתמדה לחזור לשיעורי הרווח הקודמים על חשבון מעמד העובדים. אבל זה כמובן במילים שלי, אבל היה לנו דיון שהתעקס יותר בהיסטוריה ובניתוח של המהפך הניאו-ליברלי של 85, וכשאני אומר מהפך יש לי קצת ויכוח עם הכותרת, אני קורא לזה מהפך, לא מהפכה, לא היה פה שינוי מן היסוד, אלא היה מהפך בתוך הקפיטליזם. אנחנו אמורים להתרכז בסוגיות של אלטרנטיבות. אלטרנטיבות יכולות להיות, האם ניתן היה לעשות אחרת, ולצערי מי שיכול היה להיות לעשות אחרת לא הייתה שם, למשל ההסתדרות שנכנסה היטב אל תוך התוכנית הניאו-ליברלית, ולצערי לא הקדשנו מספיק מקום בפאנלים הקודמים כדי לנתח את תפקיד ההסתדרות במהפך ולאחר המהפך, ואין לי זמן כמובן לעשות את זה ולא עושה את זה עכשיו. הדבר השני זה המערכת הפוליטית שאפשרה, או במילים אחרות ממשלת אחדות לאומית בה הסוציאל דמוקרטית, סוציאל דמוקרטים במרכאות כפולות, יחד עם הימין במרכאות כפולות, נפגשו ביחד סביב תוכנית שהיא תוכנית ניאו-ליברלית. ובאי ביכוח הזה שקיים עד היום במערכת הפוליטית הממוסדת סביב הניאו-ליברליזם, עד כדי כך שקשה עד מאוד לראות מהם הבדלים האידיאולוגיים בסוגיות כלכליות וחברתיות בין מפלגת העבודה לבין הליכוד. הליכוד זה בכלל מסתורין מאוד גדול, לא יודע אם אתם יודעים, זה כבר שתי מערכות בחירות שהליכוד לא מפרסם מצע, שזה גם תופעה מאוד ייחודית לדמוקרטיה הישראלית, מפלגה... מה? זה לא לראשונה אצלנו. לא, אמרתי, פעם השנייה ברציפות, פעם ראשונה, בדקתי פעם ראשונה, פעם שנייה ברציפות, לא מפרסמים מצע בשום דבר, וגם לא בסוגיות כלכליות וחברתיות, שזה אחד מהמסתורים בשבילי בדמוקרטיה הישראלית, מפלגה שמגיעה לשלטון, אבל אין לה מה להגיד, כביכול, בשאלות חברתיות וכלכליות. והדבר השלישי שהיה חסר לי עד עכשיו, וכמובן לא נסיח למלא את זה, זה תפקידה של ארצות הברית בתוך השקשוקה הניאו-ליברלית. היה להם תפקיד מאוד פעיל. הממשל האמריקאי, נציגים של ארצות הברית, אבל שוב, זה כבר מאוחר כדי לטפל בנושאים האלה, ולכן אני רוצה להציג את אבת הפאנליסטים של הפאנל של הדיון האחרון, כאשר אני חייב להגיד שאומנם הם באים מ... מקומות שונים, אפילו מאוניברסיטאות שונות, אבל יש להם משהו מן המשותף. הם כולם לא חוקרים של אקדמיה, אלא הם אנשי מעשה. או במילים אחרות, אם עד עכשיו עסקנו בניתוח המציאות, הם גם כמעוניינים לשנות אותה. אני רוצה לדבר על מה שלא דובר בכנס, ולהציג את התוכנית לעיצוב המשק מפרספקטיבה פמיניסטית. זה בעצם נושא הספר שאני כתבתי ושכנראה עומד לצאת לאור בחודשים הקרובים ושאני הוזמנתי לפאנל בזכותו. נתחיל בתמונה, בתמונה שמופיעה בהזמנה לכנס הזה, כן, רואים את שרי הממשלה וכמה כלכלנים נכנסים לישיבת הממשלה המפורסמת, כמה גברים, אשכנזים. זה פרויקט מאוד גברי, אנחנו לא שמענו ולא ראינו את הנשים, אבל היו נשים. היו נשים גם בישיבת הממשלה, בפרוטוקול הישיבה אפשר לקרוא להם, ארבע נשים בתפקידים מקצועיים ממשרדי האוצר והמשפטים, מתוך 27 יועצים אחרים, וארבע קצרניות שעבדו במשמרות, ובתום הישיבה שנמשכה כאמור כמעט 24 שעות, בבוקרו של 1 ביולי 1985, ראש הממשלה, שמעון פרס, מודה להם במילים, בוקר טוב לכם, ותודה מקרב לב גם לבנות הנחמדות לכל סוגיהן. אז אני שמחה שהעליתי חיוך בנושא הכל כך כבד הזה, אבל באמת שמסתכלים על דברים, ולכן אני אוהבת את הפרספקטיבה הפמיניסטית, לא רק מפני שאני אישה ופמיניסטית, אלא מפני שהיא באמת מאפשרת התבוננות מצידו של האחר האולטימטיבי במה שקורה במציאות. עכשיו, בשנות ה-80, למרות הדימוי הגברי של התוכנית מבצע, מתכנניה וכדומה,
היו נשים לא מעטות שכתבו בנושאים כלכליים והציעו נקודות ראות שונות מאלה של הכלכלנים שהכרנו אותם היום. למשל, תמר בן יוסף שהייתה כאן, תמר גוז'נסקי שבספרה מ-86, קפיטליזם בפלסטינה, עוסקת בניתוח הפרויקט הציוני במסגרת התפתחות הקפיטליזם, כלומר היא לא חשבה שישראל של מפא"י הייתה סוציאליסטית. או סילביה פיטרמן, שעבדה במחלקת המחקר של בנק ישראל, אחר כך היא עמדה בראש המחלקה המוניטרית, וכתבה עם ניסן לוויתן, שלימים זכה בפרס ישראל בכלכלה, מחקר ידוע ומצוטט מאוד, שהיה אפשר ליישם מדיניות חלופית לטיפול במשברים המחזוריים במאזן התשלומים, שהם היו אחראים לפי דעתם לאינפלציה. והם טענו שמדיניות זו הייתה מונעת את ההאצה האינפלציונית ארוכת הטווח. דרך אגב, המחקר הזה זכה לתשומת לב רבה, אבל כמובן שהוא לא קיבל, לא הייתה לו שום משמעות במהלך התכנון של התוכנית. וכמובן אסתר אלכסנדר, ששמה כבר הועלה פה, שכתבה והתפלמסה עם כלכלנים כמו מיכאל ברונו, הוא לא התפלמס איתה, דרך אגב, רק איתו, בספרה כוח השוויון בכלכלה, המשק הישראלי, בשנות ה-80, ספר שהיא כתבה ב-1990, בינתיים הוא כבר ראה אור בשלוש מהדורות, האחרונה ב-2005, היא טענה שהמשבר הכלכלי של שנות ה-80 היה משבר מלאכותי, ולא הייתה סיבה ממשית להתפרצותו, כיוון שלא היה בישראל מחסור במשאבים ממשיים, כמו כוח אדם, הון וידע, ולא היו אילוצים חיצוניים מן הסוג של אינפלציה עולמית או עלייה במחירי האנרגיה. את האשם ביצירת האינפלציה היא הטילה במדיניות כלכלית שקימצה בהזרמת כסף לייצור. היא חשבה שאם לפועלים היה יותר כסף ולתעשיינים היה יותר כסף, אז אפשר היה לפתור את הבעיה. היא נחשבה, ועד היום היא נחשבת לכלכלנית אלטרנטיבית, כי היא חשבה שתמיד אפשר אחרת. דרך אגב, את רוב המאמרים שלה היא פרסמה בעולם הזה. לא היו לה הרבה במות, למרות שהיא גם נסעה בתפקידים רשמיים, היא הייתה יועצת, נדמה לי, של משה שחל. משה עבודה, כן. במשרד האנרגיה, כן, והייתה יועצת, כן. עכשיו, אבל למה ללכת רחוק? נסתכל מי הם מובילי הסדרה המדוברת, מגש הכסף, לא רק גיבורי הסדרה, ניחא, רצו גיבורים. גם המרואיינים בתוך הסדרה, רובם גברים, אנחנו כמעט לא שומעים קולות של נשים, ואם יש נשים שמדברות, הן הולכות לאיבוד. אז בספר שלי אני מתבוננת בשינויים שחלו בעולם העבודה לנשים בשנות המהפך הנאו-ליברלי בישראל, בזיקה להתפתחות הקפיטליזם המאוחר או החדש והגלובליזציה בעולם, התפתחות שהראה במקביל לצמיחת הפמיניזם של הגל השני בשנות ה-70 של המאה הקודמת במערב, וייתכן שלא במקרה. על הצלבה הזאת של הקפיטליזם החדש והפמיניזם של הגל השני כתבו שתי הוגות, שבעקבותיהן יצאתי לבחון את התוכנית הכלכלית, סיבותיה והשלכותיה, ננסי פרייזר והסטר אייזנשטיין, שתיהן אמריקאיות. ואני אציג את התזה שלהם באמת בעל קצה המזלג, קצה קצה המזלג. פרייזר טוענת שהקפיטליזם המאוחר שהתפתח בשנות ה-70 במקביל לגל השני של הפמיניזם ספג אל תוכו את המאבק הפמיניסטי לשחרור האישה, ופירש פירוש נאו-ליברלי את הביקורת הפמיניסטית נגד ההגמוניה הגברית. בעיניה, ביטול שכר המשפחה, שהיה אחד מן המרכיבים היסודיים בקפיטליזם הישן, הפורדיסטי, כלומר, שהפועל הסתכר במשכורת שאפשרה לו לקיים משפחה בתעשייה ממוסדת, המרכיב הזה שמטעמים שונים, לא ניכנס אליהם בוודאי עכשיו, שבוטל, אילץ נשים לחפש עבודה בשכר מחוץ לבית, ונעשה בעיני המאפיין החשוב ביותר של שנות ה-70 מבחינת האישה העובדת. זאת כמובן לא הייתה הסיבה היחידה, ולא עיקרית, לדעתי לפחות, ולא רק לדעתי, ליציאתן ההמונית של נשים נשואות ואימהות לשוק העבודה בשכר. גם למלחמות העולם היה חלק בכך, נשים שיצאו לעבוד, אחר כך לא רצו לחזור, ומטעמים מובנים לנו למטבח. בדומה לפרייזר, גם הסוציולוגית אייזנשטיין, הסטר, טוענת שהקפיטליזם השתמש ברעיונות פמיניסטיים ביחס לעבודה בשכר, להישג האישי, לחשיבות ההישג האישי מבחינתה של האישה העובדת,
ולמימוש שאישה העובדת רואה בעצם העבודה, רעיונות שהקפיטליזם החדש שמח מאוד לקחת חלק בהם ולאמץ אותם. עכשיו אני אומרת שלא במקרה ההוגות האלה החלו לחשוב מחדש על יחסי הכוח בין הפמיניזם לקפיטליזם החדש, או על השאלה איפה טעינו או איפה היינו אחרי פרוץ המשבר הקפיטליסטי ב-2008, אבל עוד קודם לכן זה היה מסוג חשבונות הנפש של השמאל עוד קודם למשבר, כאשר מרקסיסטים הצביעו על חלקו של השמאל החדש בהתפתחותו של הקפיטליזם החדש. דייוויד הרווי, למשל, בספרו קיצור תולדות הנאו-ליברליזם, שראה אור כבר ב-2005, ותורגם נדמה לי לא מזמן לעברית, כתב על השמאל החדש שהוא לא זיהה את המתח הפנימי הקיים בין החיפוש אחר חירויות אישיות, אחד הדגלים במרד הסטודנטים של 1968, וגם אחד מן הדגלים של הפמיניזם, בוודאי הפמיניזם הליברלי, ובין התביעה לצדק חברתי. בעקבותיהן של פרייזר ואייזנשטיין שאלתי את עצמי, איפה אנחנו היינו? פמיניסטיות של הגל השני בישראל, בשנות האינפלציה, כן? שנות ה-70 המאוחרות עד 85, וגם ב-1 ביולי 1905, איפה אני הייתי? זה די דהימה אותי, התגלית הזאת שאני כאילו שכחתי בכלל על מה שהיה, או שבכלל היה משהו, הדהימה אותי למדי ואמרתי, אני אצא לחפש, אני אנסה לשחזר את הזיכרון האבוד שלי מהשנים האלה. אז מצאתי ככה, שהיינו במקומות אחרים לגמרי, מאלה של אחיותינו במערב. הארגונים הפמיניסטיים בארץ לא עסקו בכלל בעניינים כלכליים. לדוגמה, שדולת הנשים שקמה ב-1984, עסקה בשנים הראשונות שלה במעמד האישה בבתי הדין הרבניים, ואני באמת לא אומרת את זה כאילו זה לא חשוב, בוודאי, זה נושאים חשובים עד היום. בעיית העגונות ובעיית תת ייצוג נשים בתקשורת. ובמה עסקו בעולם? ב-15 ביולי 1985, שבועיים אחרי ההכרזה על יישום התוכנית הכלכלית, נפתחה בניירובי, בירת קניה, ועידת האום לענייני נשים לסיכום עשור האישה הבינלאומי, והנושאים הגדולים שעמדו במרכז סדר היום של ועידת ניירובי גם היו שוויון, שלום ופיתוח. ישראל שלחה משלחת מאוד גדולה, בין השאר כדי לייצג את ישראל מול המשלחת הפלסטינית, והייתה גם משלחת רדיקלית שאורגנה על ידי השמאל הפמיניסטי, שבכלל ישבה בפורום אלטרנטיבי. ככה שבאמת בענייני כלכלה, בענייני אינפלציה, סטאגפלציה, כל הנושאים שהעסיקו אז את הכלכלנים ושגרמו למיכאל ברונו להודות שהוא עמד לפני קטסטרופה, הוא הרגיש שזאת קטסטרופה שחייבים לטפל בה, כך הוא כותב בספרו, לא עמדו בכלל בסדר היום שלנו, בסדר היום של הפמיניזם, לא בארץ וגם לא בעולם, ולכן אני מבינה את פרייזר ואייזנשטיין לפי מה שאני מבינה את עצמי. ולא נשכח את מלחמת לבנון הראשונה, שעמדה במרכז חיינו ב-82, ולא במקרה הוקמה ממשלת האחדות, לא רק לטיפול בבעיית האינפלציה ובזה, אלא גם להשגת הצבא מלבנון לרצועת הביטחון, שהייתה במאי 85, כלומר מיידית לאחר יישום, ההודעה על יישום התוכנית. מדיניות כלכלית, ומדיניות ביטחונית, כמו שאני רואה בצירוף הזה של הפעילות המשותפת, של התוכנית המשותפת, או הפרויקט המשותף של ממשלת האחדות הלאומי, מדיניות כלכלית ומדיניות ביטחונית שלובות יחד בקשר גורדי בישראל, ובעיקר בגלל עקב הקשר הזה, ישראל לא יכלה שלא להצטרף בתחילת שנות ה-60 להסכם הכללי על סחר ותעריפים הידוע כהסכם גאט. וכאן אני מדברת על גלובליזציה, כי באמת אני חושבת שהגלובליזציה, ההשפעה שלה על שוק העבודה לנשים, היא השפעה גורלית. אחרי מלחמת סיני, 56, גדלה בישראל הצריכה הביטחונית באופן שלא היה כמו בשנים הקודמות, והצטרפותה של ישראל להסכם גאט ביטאה גם בחירה מושכלת ומודעת של המדינה במודל הכלכלי הקפיטליסטי האמריקאי. והשאר היסטוריה. ב-22 באפריל 1985, כלומר עוד קודם ליישום התוכנית, לקראת היישום של התוכנית חתמה המדינה על הסכם סחר חופשי עם ארצות הברית. ההסכם נכנס לתוקפו ב-1 בספטמבר באותה שנה, לאחר שהאמריקאים נוכחו לדעת שהממשלה הרצינית והחליטה על יישום התוכנית לייצוב המשק.
תהליכי הגלובליזציה בישראל שולבו גם בתהליכי השלום, החל בהסכם השלום עם מצרים ב-1979, עבור בפרוטוקול פריז מ-94, הנספח להסכמי אוסלו, ומעניק לישראל עדיפות בסחר לעומת הפלסטינים, וחלה בהסכם השלום עם ירדן ב-94. להצטרפותה של המדינה לכלכלה הגלובלית, הייתה כאמור השפעה עצומה על שוק הנשים, על שוק העבודה של נשים. ענף הטקסטיל לדוגמה היה הראשון לשלם את מחיר הכלכלה הגלובלית החדשה. ויש מקום להנחה שפגיעותו של ענף הטקסטיל בכלכלה החדשה נובעת מייצוג היתר של נשים שמועסקות בענף. כבר בשנות ה-90 הועברו יותר מ-25 חברות טקסטיל ישראליות למדינות אחרות, בנימוקים של עלות העסקה גבוהה או בהטלת האחריות להפסדי החברה על שכר המינימום שחוקק ב-1987, גם החוק הזה הוא אחד מן החוקים שקידמו את פני הכלכלה הנאו-ליברלית בעידן העבודה המרוסקת, ריסוק העבודה המאורגנת וההסכמים הקיבוציים. גם על כך נכתב בישראל בזמן אמת, רק שפשוט לא היינו מספיק פתוחים לקלוט את זה. ואני אתן דוגמה של הספר של ברברה ושלמה סבירסקי, ב-1987 ראה אור בעברית בהוצאת ברירות שלכם, הספר נשים בקו הייצור העולמי, שפרסמו העיתונאיות והחוקרות הפמיניסטיות האמריקאיות, ברברה ארנרייך ואנט פואנטס, עוד ב-1983. בספרון שלהם, שתרגם אותו שלמה סבירסקי, הם באמת מראות איך ענף הטקסטיל היה הראשון, בכלל מקצועות שעסקו בהם נשים, היו הראשונים לעבור תהפוכות יסודיות בנאו-קפיטליזם. למהדורה העברית הוסיפה ברברה פרק נוסף, נשים בקו הייצור המקומי, והצביעה על ישראל כמשתייכת לקו הייצור העולמי, בכך שהיא מציעה לחברות רב-לאומיות הטבות מפליגות, ובכללן כוח עבודה נשי קנוע וזול במרכאות. כוח עבודה זה נמצא למעסיקים בעולם השלישי הפנימי, המקומי, המתקיים גם בישראל. והעולם הזה מאוחלט בנשים, זה מתוך הספר, כן? זה לא אני אומרת כרגע, בנשים מזרחיות, נשים חרדיות ונשים פלסטיניות אזרחיות ישראל, המתגוררות בשוליים הגיאוגרפיים והחברתיים של המדינה. עכשיו אפשר להוסיף שמאז גלי ההגירה של שנות ה-90 הצטרפו גם מעברות מחבר העמים ומאתיופיה. חמש. בזמנו הספר לא עורר עניין ציבורי וגם לא עניין פמיניסטי, והמהדורה, כמו שאמרה לי ברורה, בת אלף העותקים נמכרה לאיתה במהלך עשור, ואנחנו נזקקנו ליותר מעשור כדי להתחיל לדבר על גלובליזציה ועל עולם שלישי פנימי. מה שבולט בכל המהלכים של התוכנית הכלכלית, משלבי תכנונה ועד ליישומה, שלא הייתה שום חשיבה על מצבם של העובדים, מנקודת ראותם של העובדים, ולא על השינויים במבנה שוק העבודה בעידן הנאו-קפיטליסטי. ההסתדרות הייתה מעסיק גדול, לא פחות משהייתה איגוד עובדים, ועוד בשנות ה-70 היא איבדה את הכוח שהיה לה כארגון עובדים, עובדה שהיא נזקקה ל-13 ועדים כדי לנפנף בדגל, והיא נזקקה לממשלה כדי להציל את המפעלים של חברת העובדים ואת קופת חולים. בהערת סוגריים אני רוצה לומר שלמרות שבאמת קראתי המון על התוכנית, על יישומה, עדיין אני לא מבינה מדוע הממשלה נזקקה לצווי חירום לפי תקנות ההגנה, מתוך חשש מוצהר מפני התגובה לפיתורים ההמוניים שהיא תכננה ובסוף שגם לא יצאו לפועל. אני עד עכשיו מתלבטת באיזה תזה לבחור לגבי החוק הזה, ואני מוכרחה להגיד שגם לפי הפרוטוקול, היועץ המשפטי לממשלה תהה בדיוק תהייה כזאת, למה צריך את זה, והתשובה מחוקה. כלומר, זה היה עד היום נמצא תחת צנזורה. טוב, אני מאחר שאני צריכה לסיים, אני רוצה להגיע לשאלה האם אפשר אחרת. אחרי את החמש שורות. וכאן אני רוצה להציג אולי היבט חיובי נניח של פרויקט ההפרטה. המגזר השלישי למשל, שהתפתח בעקבות פרויקט ההפרטה הגדול, מספק שוק עבודה גדול מאוד לנשים. שיעור הנשים המועסקות במגזר הזה עומד על 68% מכוח העבודה.
ארגוני החברה האזרחית שהם חלק מן המגזר השלישי פתחו אפשרויות חדשות לנשים להיות יזמיות חברתיות וגם לפתח וגם להתפרנס מתחומי העניין שהם עוסקים בהם, שהם עוסקות בהם. אז אמנם מדובר בשוק עבודה רעוע, נשען על תרומות ומענקים, במשרות חלקיות, שכר נמוך, אבל בעצם איזה סקטור בשוק העבודה של היום לא חשוף כיום לרעות הללו. יחד עם זה, מתוך החברה האזרחית עולה גם המחאה, גם החשיבה האלטרנטיבית וגם הפעילות לשינוי חברתי. אז יכול להיות שכאן אנחנו בעצם מגיעות מתוך ראייה אבסורדית לאיזה מין תקווה חדשה או לאיזה סיכוי חדש לעשות שינוי. ולסיום, נקודת אור שאני רואה היא נוכחותן הבולטת לטובה של נשים בוועדי עובדים ובהובלת מאבקים של עובדים, מאבקי עובדים, למשל בכוח לעובדים, שבמסגרתו פועל הפורום הפמיניסטי כוח לעובדות, היא דוגמה שממלאת אותי אופטימיות, כי לדעתי אין דרך נכונה יותר להחלשת הקפיטליזם מעבודה מאורגנת, כל עוד יש עבודה כמובן, וככל שתרבן הנשים עובדות באיגודי עובדים, כן ייטב. התוצאות של המהפכה, המהפך, משטר ניאו-ליברלי הן רבות. מסחור היומיום, וזה אחד הדברים היותר מרכזיים, לא דיברנו על זה, זאת אומרת, דני קצת התייחס לזה בתפיסה שכל אחד הוא יזם של עצמו, והוא אחראי על עצמו, וכל דבר נחשב במונחים של רווח והפסד, כולם הופכים לאנוכיים, רציונליים, דוחי הפסדים או ממקסי רווחים, הפרטה די נרחבת של מדינת הרווחה, שינוי מאזן הכוחות בין הון ועבודה שטלי הראתה, והכפפה באותה יותר של המדינה ומנגנוניה לצורכי ההון, עמקת הפערים החברתיים תוך עמקת המבנה הדואלי של הכלכלה הישראלית, שבזה מחכה גם את הכלכלה של ארצות הברית, עם סקטור FTE, Finance Technology Electronics, שהוא סקטור שצומח, שמתחזק עם שכר יחסית גבוה, אבל שלא פועל כקטר של הכלכלה, כי אינו סוחב אחריו, ומצד שני, סקטור של שכר נמוך, וכמו ששלמה הראה כבר כמה שנים, מעמד ביניים שהולך ונחלש. כמו כן, המעבר למודל ניאו-ליברלי, עם המעבר למודל ניאו-ליברלי, ישראל אימצה מודל של צמיחה, שזה מה שנקרא profit-led. זאת אומרת, היום יש כלכלנים שמדברים על שני מודלים אפשריים של צמיחה, wage-led ו-profit-led. זאת אומרת, אם מה שמושך את הגלגלים של הצמיחה זה הרווחים של ההון, שתיאורטית אחר כך אמורים לטפטף למעלה, אפקט הטפטוף המפורסם, או אם מה שמושך את הצמיחה של המשק, זה מודל שהוא מבוסס על שכר יותר גבוה, ושהביקוש המצרפי של פועלים ושל עובדים הוא זה שנותן, שמשמן את גלגלי הצמיחה. עכשיו בישראל עם המעבר למודל הניאו-ליברלי אומץ דפוס של profit-led, והמודל הזה מחזק את הכלכלה הדואלית, הולך יד ויד עם הגברת כוחו של ההון הפיננסי, עם השלכות בעייתיות גם על התפוקה, מגמה שמאפיינת את הכלכלה הישראלית, כי בנק ישראל עצמו מראה איך אין יש קשר בין התחזקות הסקטור הפיננסי וחוסר גידול מספק של התפוקה פר עובד במשק. עכשיו, אל מול המודל הזה אפשר לטעון, ויש כלכלנים מרקסיסטים שזה מה שטוענים, שאין מודל אלטרנטיבי בכלכלה הקפיטליסטית. זאת אומרת שכל ניסיון לבנות מודל אחר הוא מיועד לכישלון, כי בסופו של דבר, וזה מה שלזה רמז גם דודי בפתיחה, בסופו של דבר כל מודל אחר יביא במוקדם ובמאוחר לקיבוץ שיעורי הרווח של ההון, ומול זה התגובה תהיה אימוץ של profit-led מודל.
ואז האלטרנטיבה היא כלכלה פוסט-קפיטליסטית, סוציאליסטית, ירוקה, פמיניסטית, שמה שמאפיין את שלושתם זה ביטול מוטיב הרווח כמניע את הכלכלה, ואולי השארת מנגנוני שוק רק כדרך מבוקרת להקצאת משאבים. לאור העובדה שנכון להיום לא נראה שקיים כוח פוליטי למעבר לכלכלה פוסט-קפיטליסטית, אז השאלה הפוליטית היא האם אפשר בכל זאת לנסות לקדם מודל בתוך, מודל שאפשר לקרוא לו פוסט-קיינסיאני, שבנוי על תפיסה של wage-led ולא של profit-led. עכשיו, האתגר הוא מורכב, כי במקרה הישראלי זה לא רק המעבר מ-profit-led ל-wage-led, אלא גם ניסיון להציג אלטרנטיבה למודל הדואלי של הכלכלה, שמבלי לבטל את היכולות של הסקטור ה-FTE, אבל לפחות לצמצם את המניפה של השכר וליצור מודל של פיתוח שלא בנוי רק על תחום מאוד מדיר, כי הוא מאוד מדיר, כי הוא נותן יותר תמורה להשכלה, ולכן הפערים בין מי שמשיג את ההשכלה הנכונה לבין מי שאינו משיג הולכים וגדלים. עכשיו, האתגר הזה הוא לא פשוט, אבל נראה לי שעדיין יותר, לפחות אפשר לראות התארגנות פוליטית לקראת מאבק על מודל כזה כמתאפשר, וזאת השאלה. אני רוצה להציג כמה מרכיבים של מודל כזה, ואני לא אגע בשאלה שהיא מרכזית לכל דיון בכלכלה של ישראל, זה המקום של של התהליך הקולוניאלי בשטחים כחלק אינטגרלי של הכלכלה הישראלית. אני לא אגע בזה, רק אתייחס למעבר או לאפשרות או מה היה כולל מודל שיהיה wage-led. אז מודל כזה צריך שינוי בחלוקה בין הון ועבודה, אפרופו מה שטלי הראתה, זאת אומרת לחזור, זאת אומרת לא רק להפסיק את ההידרדרות ואת הירידה, אלא לחזור לחלוקה שונה של ההכנסה בין הון לעבודה, אבל גם שינוי בחלוקה הפנימית להון והפנימית לעבודה. החלוקה הפנימית להון במובן שתהיה חלוקה שונה בין הון יצרני, זאת אומרת מה שנקרא כלכלה הריאלי, לבין הון פיננסי לטובת הראשון, ובתוך הכלכלה, ובתוך השכר, שינוי ב, לא רק ב, בין סקטורים, זאת אומרת ליצור מצב שאין רק סקטור FTE עם שכר גבוה, אלא לא לשכוח שמבחינה מתודולוגית, כשבודקים שכר, גם בודקים, כמו שהזכרת, את השכר המופרך של מנהלים, שאפשר דרך אגב לראות את השכר הזה כתקורה מיותרת על הפירמות, וכדבר שפוגע בסופו של דבר ביעילות שלה, בין היתר כי חלק מזה זה גם דרך חלוקה של בונוסים שמעודדת אצל המנהלים חשיבת קצרת טווח ולא השקעה לטווח ארוך. אז אלה הדברים הראשונים, זה כולל גם עלייה בשכר המינימום, זה כולל חיזוק של ארגוני העובדים, כולל גם דמוקרטיזציה של ארגוני העובדים, אבל גם הרחבה של ההישגים של ארגוני העובדים לכל המשק. זאת אומרת, ככל שהחוק, כמו שהיה פעם, מרחיב את הסכמים הקיבוציים לכל המשק, זה מחזק את כוחם של ארגוני העובדים. זה אומר להצמיד את השכר לפרודוקטיביות, וזה אומר, כמו שאמרתי, לצמצם את המניפה של שכר, שהיא עוד אחד מהגורמים לפרופיט לד.
המדיניות זה דורש גם מדיניות תעשייתית שמטרה לשנות את מודל הכלכלה הדואלית, חיזוק ההשקעה הציבורית ממומנת על ידי מערכת מיסוי פרוגרסיבית יותר, מס ירושה, מיסוי על ההון, פנסיה מחלקתית שתיצור קרן גדולה אשר יכולה להשקיע בפיתוח לטווח ארוך בתחומים כגון תשתיות, צורות של הקצאת אשראי שמעודדות את התחומים האלה שבהם החברה או חברה שמבקשת להיות יותר שוויונית מעוניינת להשקיע. זאת אומרת, פה תפקיד של בנק מרכזי לא כמרסן אינפלציה, או לפחות לא רק כמרסן אינפלציה, אלא כקובע גם יעדים אחרים, כמו למשל צמצום מדד ג'יני או תעסוקה מלאה, כתפקידים של המדיניות גם של הבנק וכמובן של משרד האוצר. חיזוק הסקטור הציבורי, גם המדינתי וגם בבעלות של ארגוני חברה אזרחית בצורה של קואופרטיבים. מדיניות חיזוק הסקטור הציבורי, הצעה לקבוע שאשראי, ובעיקר אשראי שהוא אסטרטגי למדינה, הוא טובין ציבורי. ואם הוא טובין ציבורי, אז יש מקום לקיומם של מוסדות ציבוריים למתן אשראי. לא רק הבנק המרכזי כמלווה אחרון, אלא כמו שקיים בהרבה מדינות דווקא מתפתחות, בנקים ציבוריים בידי המדינה או בידי רשויות עירוניות שיכולים לתפקד כנותני אשראי ולחזור לאשראי הבנקאי כדרך לפיתוח. והדבר הלפני האחרון, לחשוב על הפירמות במונחים של בעלי עניין ולא של בעלי מניות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לחשוב על פיתוח ארוך טווח, צריך לחשוב מי הם המעוניינים בפיתוח ארוך טווח של הפירמות, והכי מעוניינים זה העובדים, כי הם נשארים שם או אמורים להישאר שם כל הזמן, לעומת המשקיעים שיכולים לעבור מכאן לשם. ולכן חשיבה על פיתוח לטווח ארוך צריך לכלול בראש ובראשונה האינטרסים של העובדים. והדבר האחרון, דקומודיפיקציה של תחומים שעברו מסחור מחדש, כמו חינוך, בריאות, סיעוד. עכשיו, זה נכון, וזה דבר שצריך להיות, שלצערי אנחנו צריכים להיות מודעים לכך, שכלכלה כמו כלכלה ישראלית, שהיא כלכלה קטנה, שלא יכולה להתבסס רק על הביקושים הפנימיים כמנגנון פיתוח, מתמודדת עם קשיים יותר גדולים בעולם שהוא עולם ניאו-ליברלי, ולכן חלק מהדברים האלה לא תלויים רק, גם תלויים בישראל, אבל גם תלויים ביכולת, ובמובן הזה המשבר של, המשבר או המיתון הממושך של 2008, פותח אפשרות למה שכלכלנים הולכים ומדברים על Global Keynesian New Deal. זאת אומרת, על איזה חזרה או ייצור מחדש של פיקוח על מעבר הון, של מקורות אשראי זמינים, של מדיניות של ריבית נמוכה ארוכת טווח, כל אלה כדרכים להחליש את כוחו של ההון אל מול העבודה, ולהחזיר גם אותנו וגם אזורים יותר רחבים למודל שהוא wage-led. בשנת 1999 התחלתי להתבונן לתוך שוק העבודה הישראלי, והדבר הראשון שהסתכלתי עליו הוא חוברת שברברה סבירסקי פרסמה, אולי קצת, אולי שנתיים אחר כך, ברברה סבירסקי פרסמה נשים בשוק העבודה. נשים בשוק העבודה, פחות או יותר שורת הפתיחה של החוברת הזאת, המעסיק הגדול ביותר של נשים בישראל הוא המדינה. השנה היא 1999-2001, החוברת הזאת יצאה חוברת סגולה. שוק העבודה הישראלי מתאפיין כמו רק שוק העבודה הספרדי, בשיעור עצום של 15% מכלל המועסקות בשירותים הציבוריים, ויותר מכך, מועסקות דרך חברות כוח אדם. אז לפנינו
תהליך דרמטי. לקח לי הרבה זמן להבין שאני מדברת על התוכנית הכלכלית החדשה, ובכלל תהליך הנאו-ליברליזציה של ישראל, שאותם אני צריכה להבין כדי להבין את התמורה הדרמטית הזאת, מהמצב שבו המדינה היא מעסיק עיקרי, למצב שבו צורת המוגנות הזאת של נשים עובדות בחברה הישראלית כבר לא מתקיימת בשביל רבות. אז אני מאז פחות או יותר מסתכלת על הפוליטיקה של רכש השירותים החברתיים בישראל, כשמבחינת התוכנית הכלכלית החדשה אפשר לראות את רכש השירותים כבנוי קודם כל מצד שמדינת ישראל עשתה עוד לפני התוכנית הכלכלית. בשנת 1983 ישראל חותמת על הסכם הרכישות הממשלתיות, כלומר מתחייבת להכפיף לתחרות כל פעולה מדינתית. אמנם במהלך מספר שנים היא פטורה מהכפפה הזאת, אבל החשוב הוא שהיא הופכת להיות חלק ממערכת של מדינות שכשהיא תרצה להציע בהם, או חברה ישראלית תרצה להציע את הסחורה שלה באחת המדינות לרשות ממשלתית או מדינתית, ישראל תצטרך לפתוח את השירותים שלה לתחרות שבה ישתתפו גם תאגידים זרים. שימו לב שאם שמעתם אותי צועקת באמצע סחר בנשק, ייצוא ביטחוני, זה מאוד מאוד חשוב כאן, משום שבכך שישראל עשתה את המהלך הזה ב-83, היא הבטיחה את האפשרות של גורמים ישראלים למכור נשק לממשלות, שאחרת זה לא היה מתאפשר לה. מבחינה זאת, המשמעות המגדרית של הדברים שלי היא דרמטית, משום שאנחנו מדברים על הטבה אדירה לענף מאוד גברי, על חשבון פגיעה שאותה תכף אני מציגה בפניכם, בענפים נשיים. אז מה הוא רכש השירותים בישראל? הנה בואו תראו איך זה נראה, אני רק רוצה לסבר את אוזניכם, אנחנו לא נכנסים פה מאוד לעומק, אנחנו היום ברי מזל, כמובן הכל מעורפל, אין נתונים, מדינת ישראל קשה לה לפרסם נתונים, אבל תסתכלו, אנחנו כאן בתהליך בין 2012 ל-2015, ואנחנו יכולים לראות כאן מהו מספר משרות השכיר בסך כל השירותים הציבוריים לפי המעסיקים. מה שהבאתי לכם פה זה רק את המעסיקים הלא מדינתיים. אז יש לנו מלכרים פרטיים והחברות הפרטיות שמציעות שירותי בריאות, שירותי רווחה וסעד, חינוך, מחקר מדעי ופיתוח. אפשר לראות שכמעט בכולם עד 2014 יש רק עלייה. בתחום החינוך אני אומרת לעצמי שיש מחאה ציבורית אולי בקואליציה להעסקה ישירה, ותדעו לכם שהנה אנחנו מצליחים להוריד את שיעור המועסקים בדרך חברות פרטיות בחינוך, אבל אל תסמכו מהר מדי, כי יכול להיות שמלכרים פרטיים פשוט נכנסו והם אלה שהופכים להיות המעסיקים של המורים שכבר לא מועסקים בהקשר של מה שהם קוראים החברות הפרטיות. מה בדיוק הקטגוריות האלה אני לא יודעת. מה שחשוב זה שהמספרים הם גדולים. מבחינתי כחוקרת, כסוציולוגית פמיניסטית של מורדות שוק העבודה, חשוב לי להתחבר כאן למאמר של טלי קריסטל. מבחינתי, מותר ככה להגיד קריסטל? מבחינתי זאת צורת העסקה המרכזית שמורידה דרמטית את ממוצעי השכר, משום שהרבה מהמעסיקים האלה ארגוני חברה אזרחית ועמותות שהפוליטיקה שלהן היא שיתוח השכר, שכר חלקי מאוד, שכר שעתי, ואנחנו מדברים חברות עירוניות, חברות בת עירוניות, אנחנו מדברים על צורת העסקה שמורידה מאוד את אופק השכר של נשים. זה במאות אלפים? כן. כן, אבל הנה יש שם מספר לוח, אתה תלך ואתה תבדוק את הלוח, בסדר? מה הקונספט שאני הבאתי היום, האנליטי, שאני הבאתי היום בשביל לנתח את התופעה שלפנינו, ובמיוחד את הפרקטיקות האלטרנטיביות שאני רוצה להציע לפעולה, erasure. מה זה erasure? תראו, היה ספר די ישן שיצא כבר ב-2001, שבו ג'ף מסקובסקי הגדיר מושג של מחיקה. את מה מוחקים? מוחקים את המאמצים, את התרומה, את האג'נסי של נתמכי רווחה. זאת אומרת, הממסד שמפעיל תוכניות welfare to work, שמפעיל את כל הפרקטיקות נגד האוכלוסייה שחיה בעוני, קודם כל צריך, כדי להפעיל, כדי להחזיק בפרקטיקות שלו, צריך למחוק
את מתמחות הרווחה, לסרב להכיר בידע שלהם, לסרב להכיר בניסיון שלהם, לסרב להכיר במיומנויות שלהם כבעלות ערך וכרלוונטיות לעיצוב של התוכניות. כלומר, כל הציבור הרחב הזה של נשים שמתחילים למחוק אותם בצורה הזאת, בעצם נותרות מחוץ לאפשרות לעצב את התוכניות שמופנות אליהם מבחינת התמיכה העתידית שלהן בתפקוד שלהן בכלכלה החדשה. אז השאלה שאני חושבת שהיא מאוד מעניינת היא השאלה את הידע, הניסיון והמיומנות של מי עוד חושפים לאירייזיה, את מי עוד מוחקים. אז קודם כל כדי להתחיל לענות על השאלה הזאת אני רוצה שתדעו שיצא ספר מאוד חדש של קבוצת חוקרים שאני לא מכירה, אני מכירה רק חלק מהכותבים בספר. בכל אופן, שימו לב את מי הם שמים במרכז. יש לנו welfare state professionalism, זאת אומרת, יש לנו אנשי מקצוע שמחזיקים את מערכות החינוך, הבריאות והרווחה. הפרופסיונלים האלה יושבים בתוך המשרדים, ומה הם עושים? מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם הוא לעצב את הדרישות של השירותים הנרכשים. זאת אומרת, הם לוקחים חלק בעיצוב הרכש של השירותים, הם בעלי הניסיון, הידע והמיומנות בהפעלת השירותים החברתיים, והם יכולים היו לדעת מה צריך לקבל בתהליכי הרכש. אז עכשיו אני רוצה להדגים לכם את זה בעזרת סיפור קטן. מספרת לי את הסיפור הזה, אישה בכירה במשרד הרווחה, מופקדת על, אגב, אני לא מגלה לכם מי, מה, כי אתם תדעו מיד זה. אז בקיצור, מה היא מספרת, בעריכות התכוונתי, מה היא מספרת? היא מנסה לקדם פרויקט שבכל התפיסות המקצועיות שלה, מתבסס על בתים שבהם פועלת אם בית, אוקיי? בא איש מהאוצר שאיתו היא צריכה לעשות את הדיון על התקצוב של אותו שירות חברתי, והוא אומר לה, בסדר גמור, בלי אם בית. אז היא אומרת לו, על גופתי המתה, בלי אם בית, אני לא פותחת את השירות הזה, משום שזה ההתחלה, האמצע והסוף של יצירת מרחב מגונן ומשקם בשביל האנשים שאני רוצה שיהנו מהשירות הזה. אז מה הוא אומר לה? כי היא אחראית, היא מופקדת על שירותים שונים, נכון? מה הוא אומר לה? רוצה אם בית? בסדר, אני מסכים אם בית. לכי תשיגי אותה משירות אחר. הבנתם? לא הבנתם? יש עוגה קבועה, מה שדני אמר קודם. אני כבול תקציבית, אני לא יכול להיענות לדרישות, נכון? אני יקר לי אם בית. את רוצה להוסיף אם בית, את רוצה אם בית, תוותרי על אם בית בשירות אחר שאת מפקחת עליו, היא עכשיו תעבוד, יהיה לי את התקציב לאם בית בשירות הזה, בסדר? אז מה אנחנו לומדים? שמה קרה לידע, למיומנות, לניסיון שלה? הם נמחקו, כי מה נשאר הדבר החשוב היחיד? השיקול הפיננסי. הוא נשאר העיקרון המארגן היחיד של הפעלת השירותים. ואני עכשיו אחרי מחקר, ראיונות במשרדי החינוך, הרווחה והבריאות, שאני יכולה להגיד לכם שהסיפור הזה שלה הוא לא חריג, ושככה זה נראה. השפה המקצועית עוברת לשוליים, השפה שנשארת במרכז היא השפה של הכסף. והן אפילו אומרות, בראיונות הן אומרות, ברגע מסוים, שאלו אותנו, הלכו, עשו, ביקשו מאיתנו לייצר ניירות עמדה, דפי עבודה, העלו מאוד את הציפיות שלנו לסטנדרט מקצועי גבוה, ברגע מסוים הם התחילו לדבר בשפה שאנחנו לא מבינים. וכל הידע הזה, מה קרה לו? נמחק. מי עוד נמחק? אני טוענת שבצורה של רכש השירותים החברתיים, יש לנו שורה ארוכה של קבוצות, שהידע, המיומנות והניסיון שלהם נמחקים, לא זוכים לקשב, לא זוכים לדיאלוג. הקבוצה הראשונה היא העובדות בשירותים האלה שבחיי היומיום שלהם אוספות הרבה מאוד ידע, הן רואות את כל הפשלות, הן רואות מה קורה, לא שומעים אותם ואין להם איך להעביר את האינפורמציה שלהם ככה שהיא תשפיע על ה... על ה
תפעול של השירות החברתי. לעתים קרובות הן גם עובדות לבדן. זאת אומרת, בניגוד לתפיסה המקצועית ששירותי טיפול כדאי לנו לתת בצוותים גדולים יותר, כדי שאחת תלמד מהניסיון של האחרת וכדי שתהיה התייעצות מתמדת, הן עובדות לבדן, אז גם אין העברה של הרשמים והידע. כל אחת צריכה בעצם בחלקיות המשרה המצומצמת שלה כמעט להמציא את התפקוד שלה. מי עוד נמחק? הידע של מי עוד נמחק? של המנהלות שמועסקות, יש לי כאן מים. של המנהלות שמועסקות על ידי מפעילי השירותים, שגם הן רואות מקרוב את החסרים הגדולים שנוצרים בתהליך התקצוב. ועכשיו יהיה לי תכף מאמר בביטחון סוציאלי שמסביר בדיוק את התפקיד הזה של הארגונים שמפעילים את השירותים, ואיך גם אם הם רוצים לעדן קצת את החשיבה התקצובית הזאת ולנצל את עמדת הכוח שלהם כדי לעשות מסע ומתן ולקבל עוד עובדת סוציאלית, עוד אם בית, הם לעתים קרובות לא מצליחים. למה אמרתי שיש להם עמדת כוח? כי המדינה זקוקה למתחרים, היא זקוקה למי שישתתף במכרז. אז לפעמים אם עמותה אומרת, תדעו לכם, אני לא אשתתף במכרז, אם אתם לא תעשו מה שאני, לא תוסיפו למפרט שלכם עוד תקצוב לעוד עובדת, אני יוצא. אז לפעמים יש הצלחות כאלה, קטנות ונדירות. בכל אופן, הידע שלהם עובר מחיקה. מי עוד נמחק? המשפחות. נורא יפה, במשרד הבריאות מתארים המרואיינים תהליכים מאוד יפים שעושים, נניח בהקשר של... אני מחפשת תמיד פוליטיקלי קורקט בשביל מי שמוגבלים שכלי. והמשפחות, היה תהליך מאוד רחב עם המשפחות, עם נציגי משפחות, על איך צריך להיות השירות החברתי שילווה את ה... שייתן מענה לצרכים שלהם. מה קרה עם הידע הזה? הוא נמחק, כי לא היה תקצוב. ובצורה הזאת, אני רוצה לטעון שגם אנחנו החוקרות באקדמיה, שאנחנו קוראות כל הזמן את הטקסטים של ה-Political Ethics of Care, ואנחנו כל הזמן יודעות עוד ועוד על מה עוד הצרכים של השירות, ומה עוד הצרכים של בני הנוער והקשישים והמשפחות, וכל הזמן זה מתפתח עוד יותר גם בצד החומרי וגם בצד הרגשי. מה עושים עם כל הידע שלנו? מצפצפים עליו. לפעמים לא. אני חושבת מולי מיכל קרומר נבו, אני לא, על הידע שלה לא מצפצפים. אבל בסך הכל השיטה מצמצמת מאוד את את המקום של אשת המקצוע לבוא ולהגיד כך עושים זאת. יפה מאוד שכך עושים זאת, אבל בעצם אין לנו כסף בשביל זה וידינו כבולות. אז מה אני מציעה כדי לעשות שינוי? קואליציה של מחוקות. לא יצא, הנה, קואליציה של מחוקות. מהם הצעדים לפעולה בקואליציה הזאת של מחוקות? כלומר, כל הקבוצות האלה עם ההתארגנויות שלהם שהם כבר בדרך אלינו, בדרך זו או אחרת. קודם כל, אנחנו צריכות לעשות עבודה של הכרה במחיקה, בעיון, בהתעלמות, בהכפפה המתמדת של כל הידע, של הניסיון והמדיניות לשיקולי התקציב. למה? למה אנחנו צריכות קודם ללמוד להשתמש במושג מחיקה? מה כל כך אפקטיבי במושג מחיקה? אסור לנו לדמיין יותר שמישהו מקשיב, שיש שם עם מי לעשות מסע ומתן. אנחנו יכולות ללכת, לשבת שעות לעשות מסע ומתן, ובסוף בדלת האחורית הם מכניסים את המודל שהם התכוונו אליו, גם אם אנחנו דמיינו שאנחנו מביאות אלטרנטיבה. תגידי אחר כך, אני מפחדת קצת ממיכל. בכל אופן, יש לנו... מה? ממך אני פחות. בכל אופן, אני... יש גם לי סמכות בעולמי. יש צורך להפיץ את המושג מחיקה לכל השדות הרלוונטיים, גם כביטוי לסירוב לשתף פעולה עם תהליכים לא דיאלוגיים. תראו... חדווה במאמר המצוין שלה היא הזכירה את אסתר אייזנשטיין. אסתר אייזנשטיין בספר שלה שחדווה ציטטה, פמיניזם סדיוסט, מסבירה איך כל התהליכים האלה של הכנסת נשים לתוך המסגרות והוועדות של ה-EU, לתוך כל המקומות הממסדיים, יצרו מראית עין של שוויונית. הנה אנחנו מתקדמים. הנה אנחנו מתקדמים, באנגליה יצא ספר בזמן האחרון על איך
נשים שנכנסו כמופקדות, כממונות, כנציבות על שוויון הזדמנויות בכל המגזר הציבורי, עשו פעולה משמעותית מאוד, ואז מה קרה עכשיו עם המשבר האחרון? נגמר הכסף? צמצמו את התפקידים האלה ונגמר הדיאלוג. אין יותר אפשרות לדיאלוג, אין יותר צורך בדיאלוג. זאת אומרת, הרעיון של פמיניזם סדיוסט הוא גם בא ואומר, נשים לב שהדיאלוגיות היא מופרכת. בצורה הזאת, הדיאלוגיות זאת המובטחת. אם אנחנו אומרות מחיקה, לא מדמיינות דיאלוג. אם תהיה לנו קואליציה של מחוקות, אז תהיה לנו אפשרות להעמיד תביעה לגוף מלווה עם נציגויות מרובות לכל שירות, כדי שתהיה הגדלה של הנראות של קבלת ההחלטות ושל הצידוקים של איך מנפנפים את הטיעונים המקצועיים. זאת אומרת, צמצום העברה של המקצועיות לשוליים, ותהיה לנו גם אפשרות לחשוף את מופרכות ההצדקות לקיומם של שירותים חברתיים באיכות כל כך נמוכה. לסיום דבריי, כי בכל זאת יש לי כבוד לאפרים דודי, אפילו שהוא חושב שלא, אני רוצה לשאול, להגיד לכם ממי אנחנו צריכים ללמוד איך לעשות את המהלך הזה של הגדלת הנראות וחשיפת המופרכות של הטיעונים. אני רוצה שתדעו על ספר שכתבו מרק טאצ'ר וויויאן שמיט, כמו שאתם רואים, על הרזיליאנס, על החוסן של הניאו-ליברליזם. איך הניאו-ליברליזם ממשיך לעמוד חזק ויציב למרות כל הביקורת נגדו. ויש להם טענות מאוד מאוד יפות על כושר המוטציה של הניאו-ליברליזם. יש קצת ביקורת? לא נורא, נזוז מכאן, נבוא מהדלת השנייה. כל הזמן התגמשות וכל הזמן פתרונות שמאפשרים את הריקוד הזה, ששני צעדים קדימה, צעד אחד אחורה, אבל לא לגמרי. ככה קוראים לספר, Resilient Liberalism, הם מתכוונים ניאו-ליברליזם. ואז בסוף הספר יש להם חמישה צעדים לבקיעת סדקים בלגיטימציה של הניאו-ליברליזם, ואת זה אנחנו נקרא וככה אנחנו נעשה. בהצלחה. אז אני רוצה להתחיל בשאלה אל מול מה אנחנו עומדים. וכמובן שאנחנו נמצאים ב-2015, אז אגב זה עדיין שמעון פרס, אבל הוא כבר לא בתפקיד ממלכתי, אבל זה כבר לא שמחה ארליך. זה נכון שהוא לא היה שר אוצר כבר גם ב-1985, ואני מזכיר את שמו, כיוון שהוא היה שר אוצר בלתי נשכח. פעם שאלו אותו על משהו שהוא עשה, מה ההיגיון. אז הוא אמר את המשפט הבא, שהוא אלמותי, אני לא חושב מה שאני אומר, ואני לא אומר מה שאני חושב. אז לכן הזכרתי את שמחה ארליך, אי אפשר בלעדיו. מה? יחד עם שמעון פרס. עכשיו, שמעון פרס דווקא משחק פה תפקיד מאוד מאוד חשוב, וזה צד של התהליך שלא כל כך עלה בדברים שנשמעו עד כה, אז לכן אני רוצה קצת לדבר עליו. והוא העובדה שלצד הסרטוטים של הכלכלנים, זאת אומרת, שישבו מול המחשבים שלהם, מול המחברות שלהם, עם כל המשוואות שלהם, כל המודלים שלהם, היו דברים שהתפתחו בשטח, וגרמו לכך שהתוכנית הזאת תהיה לה על מה להישען. ומה שקרה בשטח הוא שבתהליך היסטורי די ממושך, שהתחיל עוד בשנות ה-50, ולמעשה אפילו קצת לפני זה, הלכה והתפתחה מין קבוצת שכבה קטנה של יזמים ומנהלים בתאגידים הממשלתיים וההסתדרותיים, שראו את עצמם כמשהו יותר מודרני, יותר יעיל, יותר עם רוח הזמן, מאשר המנהיגות הישנה של ההסתדרות ושל מפאי. שמעון פרס במידה רבה ייצג את החבורה הזאת, ייצג באופן מעשי. זאת אומרת, שמעון פרס והאליל שלו והבוס שלו למעשה בהרבה מובנים, משה דיין,
פתחו בהתקפות על אנשי הסתדרות בעיקר, בישיבות של מפאי, עוד בשנות ה-50. ועשו את מה שהיום הרבה פעמים אנחנו מייחסים לאנשי האוצר. כשהם רוצים לגמור על איזושהי זרוע ממשלתית, כמו, או הסתדרותית, כמו למשל ניקח את סיפור הפנסיה ההסתדרותית, מה הם עשו? הם קודם כל השחירו את פניהם של אנשי הפנסיה, מנהלי הפנסיה בהסתדרות. ציירו אותם כאנשים מושחתים, לא יודעים, בורים, לא צועדים עם לוח הזמן, ופוגעים בפנסיה של העובדים. וכאשר הצליחו להשחיר אותם די הצורך, הם יכלו לבוא ולהגיד, אוקיי, זה לא טוב שאתם תנהלו את זה, בואו אנחנו מלאימים את זה. ואז הם מכרו את זה לחברות הביטוח. אז זה מה שעשה פרס, לא לבד, אבל עם הרבה אנשים נוספים במהלך שנות ה-50 וה-60, השכבה הזאת, היזמית, הניהולית, צברה המון כוח בעקבות מלחמת ששת הימים. גם הניצחון במלחמה, שאם תזכרו, הדמות הבולטת בניצחון זה משה דיין. גם ב... סליחה? בדימוי של הניצחון. בדימוי, כן, מה אמרתי? בניצחון. בדימוי של הניצחון, נכון. הניצחון, זאת אומרת, בעקבות מלחמת ששת הימים, התפתחה מאוד, גדלה מאוד, התשלובת התעשייתית צבאית. והבוסים שם, המנכ"לים, יחד עם המנכ"לים של התאגידים ההסתדרותיים והמדינתיים הקודמים, יצרו שכבה שביקשה לאט לאט להתנתק מהמפלגה, מהמדינה, מההסתדרות. והשכבה הזאת היא זאת שאפשר היה לדבר עליה כמי שתיקח על עצמה את ההפרטה, את המהלך של העברת הצמיחה לידיים של המגזר הפרטי. איפה היה מגזר פרטי קודם? לא היה מגזר פרטי. השאלה של אורי, שאלה מאוד טובה. זאת אומרת, המהלך הזה הפך את השכבה הזאת ומי שבא בעקבותיה לבעלי ההון של ישראל. זאת אומרת, יכול להיות שיהיו אנשים עשירים גם קודם לכן, אבל בעלי הון, במובן היום, בעלי הון, בייחוד בעלי הון תאגידי, איפה היו? ההון היה בשליטה של המדינה ושל ההסתדרות. אז 1985 העבירה לידיים של החבורה הזאת חלק גדול ממה שהקולקטיב הישראלי יצר במשך, מה? 100 שנה. מתרמב ועד 1985. עכשיו, לא רק השכבה הזאת חשובה לסיפור שלנו. השכבה הזאת זכתה להזדהות של חלק גדול מן המעמד הבינוני הוותיק המבוסס בערים. ואני רוצה לציין דוגמה אחת כי בגלל מגבלות הזמן. המדינה עדיין רצה לעשות דברים. אחד מהדברים, המבצעים הגדולים שהמדינה עשתה בעקבות 1968, הרפורמה בחינוך התיכון. זה נראה לכם אולי לא חשוב, מה זה חינוך? איך זה קשור לכלכלה? אני חושב שזה קשור מאוד. הרפורמה הזאת הייתה מלווה במאמץ, בניסיון יותר נכון, להנהיג אינטגרציה בבתי הספר. מה זה אינטגרציה? שיבוא ילדים המזרחים מהשכונות הדרומיות אל בתי הספר התיכונים בשכונות הצפוניות, בתקופת קצרה מאוד, חטיבות הביניים. לא הייתה שום כוונה אז ללכת עד סוף י"ב. חטיבות ביניים. זה עורר את תנועת המחאה האזרחית, הגדולה ביותר שהתקיימה בארץ, לדעתי גדולה יותר מ-2011. בכל יישוב בארץ שהיה ניסיון להכניס אינטגרציה, הייתה מחאה. דוגמה שאני מביא בספר של חינוך שמוצאת חן בעיניי, היא שבפתח תקווה, דווקא העיר שבה גדלתי,
ההורים דרכו על הדשא. ומי שמכיר את הסיפור של הפנתרים השחורים, יודע מה הייתה התגובה של גולדה מאיר, שהם לא נחמדים, הם דרכו לי על הדשא. אז הורים אשכנזים מבוססים דרכו על הדשא בפתח תקווה כדי להתנגד, הם לא רצו אינטגרציה. עכשיו, זאת הייתה תנועה מאוד מאוד גדולה, שאחר כך התבטא, התרגמה למה שנקרא חינוך אפור, תשלומי הורים וכיוצא בזה. מבחינה מסוימת, יש מכנה משותף בין המלחמה נגד האינטגרציה לבין המגמות של השכבה הניהולית והיזמית, בואו ניפרד מההסתדרות, מהמפלגה, מהמדינה, אנחנו היום חזקים, אנחנו יכולים להקים משהו יותר טוב. אגב, במחאה הזאת נגד האינטגרציה, היו הרבה עתירות לבגץ, המון עתירות לבגץ. בגץ בשלב מסוים אמר, ואני מקריא, רבותיי, אינטגרציה אינה גזירה, אלא משימה לאומית ממדרגה ראשונה. אבל זה בדיוק הדבר שממנו האליטה היזמית והניהולית רצה לברוח ממנו. היא רצה לברוח מהמשימות הלאומיות. וזה המעבר מ-developmental state למה שאנחנו יודעים. אוקיי. למה כל זה רלוונטי? משום שאם אנחנו רוצים לשנות משהו היום בנושא הזה של 1985, יש לנו שכבה די רחבה, די גדולה, שמולה אנחנו ניצבים, אבל בראשה נציב את מה שאנחנו קוראים המאון העליון. Okay? שעוד סיסמה משותפת לנו ולארצות אחרות. מה זה המאון העליון הזה? על בסיס השכבה היותר גדולה, שנקרא לצורך העניין נגד אינטגרציה, כמה שכבה קטנה שהלכה והתמרקה לה, הודות ל-1985. זה באמת לא קרה ב-1985, זה קרה על פני תקופה ארוכה אחרי זה, אבל יש לנו תופעה כזאת כמו הסרט הזה של קוסטוריצה, של החתונה שיושבת על פיסת אדמה שהולכת מתנתקת מהיבשת. זה המאון העליון שלנו. עכשיו אני רוצה לשמח אתכם. אפשר? יום כזה דיכאוני. בארצות הברית יש מיון אחד עליון, נכון? כמה יש לנו? יש לנו יותר. יש לנו שניים. יותר מארצות הברית. עכשיו אני רוצה לדכא אתכם. המיון העליון השני זה המיון של המתנחלים האידיאולוגיים. זה פחות או יותר אותו מספר, 70-80 אלף, ממש אותו מספר, אם תיקחו מאוד, זאת אומרת זה, אבל במתנחלים האידיאולוגיים זה ממש ספירה שבדרך כלל מדברים עליה, אם אי פעם יחשבו על, יצטרכו לפנות סך הכל 70-80 אלף איש אלה שלא בגושי ההתיישבות, אלא שהחברה האלה הם קובעים במידה רבה את סדר היום המדיני של ישראל. עכשיו אני יכול... סליחה? לא, אמרתי, לא, קודם סימחתי, אחר כך... זה היה דיכאון, דיכאון, כן. עכשיו תראו, אני יכול לעשות הרבה חיבורים בין שני המאונים. והם אפילו כתובים לי פה, אבל... אנחנו מתקרבים ל-26. אבל יש דבר אחד שכן חייבים לציין, ואני מניח שהוא מוכר בידוע, 1985 עוצרת בקו הירוק. מעבר לקו הירוק, 1985 כאילו לא הייתה ולא נבראה. זה נכון שיש קצת עליות ומורדות. רבין הצליח לקצץ בסיוע להתנחלויות. ב-2003 הייתה ירידה מסוימת גם כן. אבל בדרך כלל מדובר בכך ש, כפי שאמרתי, 1985
לא חוצה את הקו הירוק. הדוגמה אולי הבולטת ביותר זה בנייה ביוזמה ציבורית, שבתוך הקו הירוק מאוד מאוד הצמצמה, מעבר לקו הירוק היא עדיין מאוד מאוד רווחת. אני מזכיר את המאון העליון הזה, השני, מכיוון שהוא במידה רבה מרכז בידיו את תשומת הלב הציבורית. לא הכל קשור ישירות, אבל הסיפור הזה, תחשבו כך, 1985, שנתיים בלבד, לפני ההתקוממות הפלסטינית הגדולה. מאז שני הדברים האלה הולכים יחד. מאז הסיפור הישראלי-פלסטיני לא יורד מסדר היום. אינטיפאדה ראשונה, דוב גולדשטיין, פיגועי אוטובוסים, אינטיפאדה שנייה, כל המבצעים בעזה, זה דבר שלא יורד מסדר היום. עד כדי כך, שכאשר שזה יוצר במידה, בניתוק, נתק, בין שתי האג'נדות האלה. המחאה החברתית לא עזה להוציא מהפה את, את הביטוי כיבוש. יש את הפגנות הגז, שזה דבר פנטסטי. לא מדברים על זה. זאת אומרת, כי מאחורי הסיפור של הגז עומד, זאת אומרת, אלה שדוחפים למתווה הגז אומרים, תשמעו, זה יפתור לנו הרבה בעיות עם, עם הפלסטינים. אבל לא נוגעים בבעיה העיקרית. אז אני חושב שמה שעומד מולנו היום הוא קצת יותר גדול ממה שחשבנו עד הערך הזה. יש לנו לא מאון אחד אלא שני מאונים. ואנחנו צריכים למצוא דרך גם להוריד אחד מהפרק וגם להעלות את השני לרמה הראויה לו. ועכשיו אני אסיים בנימה אופטימית. לא, הפעם ממש אופטימית כמעט. קראתי אתמול דבר שממש לא ידעתי. ממש לא הייתי מודע, אני לא יודע אם אתם מודעים, לא? ביבי נתניהו קוצב את זמן ההשתתפות של השרים. קראתם את זה? כן, כן, 3 דקות. שלוש דקות, אבל אתמול אורי משגב הוסיף שעכשיו זה ירד לדקה. אז אם סוף סוף יש מישהו שסותם את הפה לשרים שלנו, אנחנו יכולים לדבר. תודה. ברור לי שמדובר בסוג אחר, בסוג של קפיטליזם. אבל אני חושב שאם משהו למדנו מהניאו-ליברליזם, זה שיש בכל זאת משמעות לסוג של הקפיטליזם. זאת אומרת, יש בכל זאת הבדל משמעותי בין קפיטליזם שבו להון יש שליטה מוחלטת על גם הפוליטיקה וגם על חיי היומיום, לעומת קפיטליזם שבו יש מנופים אחרים להתנגד לו. מדינת הרווחה זה מנגנון להתנגד לו. דמי אבטלה יותר, לא, המילה נדיב זה לא כי זה נשמע כמו מתנה, אבל דמי אבטלה שמאפשרים תקופה יותר ממושכת ושלא מכפיפים בהכרח את העובדים למעסיקים, זה קפיטליזם מסוג אחר. התאגדות עובדים, צורות של קופרציה. עכשיו, שוב, בהנחה ש... וזאת ההנחה שלי, ונגיד, אני מגדיר את עצמי בכל זאת כסוציאליסט, אבל אני הייתי מציע לקרוא ספר של ריימונד וויליאמס, The Long Revolution, כן? בהנחה שלא מדובר בכיבוש ארמון החורף, אלא בתהליך ארוך. אז התהליך ארוך הוא תהליך שבו ככל שליטה של ההון תצטמצם והשליטה של חברה אזרחית, של ארגוני עובדים, של ארגוני חברה אזרחית, תתחזק בכל זאת את קפיטליזם אחר. ולכן אני אומר, בעיניי אמות המידה העיקרית זה באיזה מידה מדיניות מקדמת שוויון
או לא מקדמת שוויון. אני הייתי אומר שוויון, שוויון מגדרי, שוויון עדתי, שוויון בין יהודים וערבים, שוויון מעמדי, אלו, זה הקריטריון הבסיסי לקביעה האם הצעה של מדינות. עכשיו נכון, תמיד יש את החשש שזה יכול להיות הפוליטיקה של הרוזן קטופרדו, כן, לשנות קצת כדי שכלום לא ישתנה. אבל שוב, אני חושב שאחד מהדברים שלמדנו, שלשינויים האלה כן יש משמעות, ולכן אני חושב שאם מציבים שוויון כקריטריון לבחינה, ולראות את הדברים כתהליך ממושך, אז בכל זאת יש מקום לא רק לחכות, כי אם לא זה מין המתנה לביאת המשיח שתמיד יבוא, כן, אבל הוא לא בא. אתה לא חושב שיש פוטנציאל להתנגשות מובנית בין המיון המתנחל והמיון של ההון? ראינו את זה קצת סביב הסיפור של אוסלו וההתנתקות, כי אם עלות הכיבוש תסכן את ההון, האם אתה לא חושב שזה דווקא עשוי להוביל את הלך של כיבוש? אני תמיד מפנטז על היום שבו הקישור בין מניות טבע וההתנחלויות יגרום לכיבוש של 24 שעות של הכיבוש לפי דעתי. אתה לא חושב שזה יכול לקרות דבר כזה? כרגע זה לא קורה, אבל בוודאי שכן. זה קרה בעבר. כרגע המדינה באה בכל פעם שיש איזשהו, נרשם איזשהו הפסד להתנחלויות, באה המדינה ומפצה, כמו בסיפור הזה של סימון המוצרים, ההסכם שאולמרט חתם עליו עם האיחוד האירופי, כן? צריך לזכור גם כמה מהתאגדים הגדולים ביותר בארץ תמכו ב-93-94 בסוקול תהליך השלום. וזה בהחלט יכול לקרות בעתיד, אבל אני חייב גם לומר שבינתיים אני לא רואה את זה באופק. בסופו של דבר, דברים אלטרנטיביות, גם צריך להיות איזשהו, מן הסתם, יכולת להביא אותם לכדי מימוש, וזה שזה אולי הנעלם הגדול בסיפור הזה. אני רוצה לשמוע מי שרוצה להתייחס לזה, לעניין של אם אתם מזהים בניתוח הסוציולוגי, פוליטי וכולי, של ישראל כיום, איזשהם מוקדי עוצמה פוטנציאליים שיכולים להוות את הנקרא לזה, את הנסע של האלטרנטיביות שאתם מציגים. יש לנו מגמה מאוד חשובה, מאוד חיובית, לפי דעתי, בתחום החברתי, וזה מקום לשמחה, זה סוגיה של התארגנות עובדים. זאת אומרת, זה גל נמשך, גל מתעצם, כל יום שני וחמישי רואים עוד קבוצת עובדים שמתארגנת. למשל, אתמול, למרבה הפרדוקס, עובדי בית ברל, שזה המדרשה של מפלגת העבודה, שהיו כולם סחרמים או משהו כזה, התארגנו, או מרצים מן החוץ התארגנו בכוח לעובדים. יש שם התארגנות של המפעלים שפעם היו, גם הם יצאו בשביתה מאוד מוצלחת להווה עסקר פעם, אחר כך עברו לפרט המויטני, מפעל אמריקאי, והיו עשרות שנים התארגנו, שבתו, בציגו הסכם קיבוצי, בית חולים לניאדו, האדמור, יהיה לסגור את בית החולים, האחיות התארגנו כי על פי התפיסה שלו של ההלכה, ההלכה לא סובלת שביתות, בהתארגנות עובדים, זה יכולה להביא לשביתות, התארגנות החיות במקרה הזה יכול להביא לשביתות. אני חייב להגיד מילה אחת, החיות שם היו צריכות לכבס את הבגדים שלהם בבית. אני מתכוון, לא בגדים הפרטיים, אני מתכוון לבגדי עבודה בבית, הניצול הזה הוא היה כל כך קשה, התארגנו והצליחו, הבית חולים לא נסגר, ועוד מעט הולכים להסכם קיבוצי. זאת אומרת, אני רואה באופן אישי, את הקטע של התארגנות של עובדות ועובדים, שאגב, מבחינה, אני חושב, סוציולוגית, זה קבוצה של צעירים לרוב, זה לא הוותיקים, המאורגנים לשעבר, אלא זה אנשים צעירים, שחונכו על העיקרון שתעבוד קשה, תלמד הרבה, תעבוד הרבה שעות ותגיע, הם עכשיו נכנסים לתחום שבניאו-ליברליזם הוא האויב האולטימטיבי, זה הסכם הקיבוצי, זה ועד עובדים, זה איגוד המקצועי, ואני חושב שעם המאמץ הזה, עם התארגנות הזאת, תימשך, אני מקווה שבעוד כמה שנים כשניפגש שוב, טלי קריסטל תוכל להציג גרפים אחרים לגבי התפלגות של הון והכנסה בין הון לבין עבודה. אני חושב שזה דבר משמח וזה דבר חשוב, אני חושב שצריכים לתמוך בזה באופן אקטיבי, לא רק להיות את זה בעין יפה, לא רק להיכנס למעבדה ולהגיד וואלה, זה מחקר מאוד מעניין, אלא פשוט מאוד, מוצאים איתו גם להתארגנות בסביבות שלנו, אם לא ישירות, אם אנחנו מאורגנים לעזור לכם להתארגן. אני רק רוצה להוסיף לזה משפט, לצד איגודי עובדים או התאגדויות של עובדים, יש, מה אני אגיד לך, מאות של ארגונים של מה שקרוי חברה אזרחית,
אני חושב שזה מאפיין מאוד את הדור הזה, זה לא קיים בוודאי בדור שלי, תופעה חדשה שמאגדת, לא יודע, אלפים רבים של חבר'ה צעירים, עם כל מיני רעיון הפנטסטיים, וזה הולך, לדעתי זה הולך ומתרחב, אז גם מקור לתקווה. אני רוצה לומר דבר אחד, כשיש את הרצון הפוליטי, יש את הדרך, ואני חוששת שאין את הרצון הפוליטי. המונח, שוויון, טובת הכלל, הטוב הכולל, הוא מונח לא, הוא לא, אפילו אצל המתארגנים החדשים, דודי, זה לא בא על הבסיס הזה. אצל רובם לא. אצל רובם לא. ואם אנחנו לא נעורר, לא נציב את האלטרנטיבה הזאת כחשיבה, מה שאני קוראת התארגנות אידיאולוגית, אז אנחנו נשב פה בעוד עשור ונעשה 40 שנה לתוכנית הכלכלית, ויהיה לנו מה לומר, יש לי הרבה דברים לומר, כאילו, כל מיני ניתוחים שאני, אבל לא, לא זה, אבל בסוף, התפיסה הזאת ששוויון הוא ערך בפני עצמו, ושהחברה והטוב הכולל הוא הדבר שראוי גם לוותר על משהו קטן משלך בשביל שהוא יתקיים, והאמון הזה, שהוא נדרש כבסיס, אני לא רואה אותו קיים בצורה עמוקה. אני לפחות רואה את הקפיטליזם בתור משהו אחד. זאת אומרת, כשהוא מדבר על דמוקרטיה, או שמדבר על שלום, או שמדבר על קיינס וכו' וכו', זה עניין של קונסטלציה. זאת אומרת, כל זמן שזה טוב וזה בסדר, אז אפשר רווחה וכזה ודברים אחרים. כאשר יש מאבק נגד הסוציאליזם ההוא של אחרי מלחמת 45 וזה, אז יש את התוכנית של האמריקאית להצלת אירופה וכו'. וכאשר אין ברירה, ובבחירות דמוקרטיות נבחר מישהו שהוא לא, שהוא אנטי לצורך העניין, הוא רק סוציאל דמוקרט, אבל הוא נחשב לסוציאליסט, אז מכניסים לו כבר באבי אביב, לא מעט בעזרה של הממשלה שלנו. זאת אומרת, העניין הזה של קפיטליזם טוב יותר או טוב פחות, ושנרצה אולי לתמוך בקפיטליזם אחר, הקפיטליזם בוחר לעצמו את הדרכים שלו ויש לו את ה... הוא לוקח לעצמו את כל ה... את כל המרחב שלו, לתת את התשובה שלו במקום ובמקום מתאים, בזמן ובמקום מתאים, איך שהוא מעריך את הדבר הזה. כך אני רואה את זה, זאת אומרת, היד הנעלמה, התחרות החופשית, ביבי נתניהו מדגים בצורה הכי טובה מה זה תחרות חופשית, באיך שהוא מבין את זה, בצורה הקפיטליסטית הטובה לכל דבר ועניין. כי אני חושבת שכל יום העיון הזה זה איזשהו סוג של גם של חשיבה אקטיביסטית במובן הזה של להסתכל על ההווה, להסתכל על ההיסטוריה ועל הגורמים המערכתיים והמבנים שהובילו אותנו להווה הזה, ומתוך זה לדמיין פוטנציאלים לעתיד, אני חושבת שזה צורת מחשבה יפה. אני חושבת שזה מעודד, אני חושבת שזה משמח, אני חושבת שזה מרגש, ואני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך עם זה. לא,